הגופה שלו כנראה הוא זכן או משהו. או, כפול 8 זה טוב לי. זר, יש פה אנשים, הנה אני רואה אותם, שמאל, 130, בית. אין לי זה, פשוט לטווח כזה. הכל טוב, אז פשוט תן לי לנסות קלט, שאם אני אצליח, אני אצליח, אם לא, לא. הנה אני רואה אותם? רגע, רגע. רגע, רגע, לא, עדיין, לא, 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 חכה, חכה. אתה רוצה להרוג, אתה לא רוצה סתם לעשות דמיג'. אם הוא מת, עמד. עמד מת. זהו, מתו. סמוף!